معايا. شو تلال رقم ماشو؟ اوكي شو ميمتي طور؟ اوكي אז בוקר טוב לכולנו. אז מה שנעשה היום זה יהיה דמיון מודרך משולב עם צלילים של קערות טיבטיות. אז כמו שמאיה כבר התחילה, אז בואו ניקח עוד נשימה אחת עמוקה, ומה שחשוב זה שכל אחד מכם ימצא או תמצא לה מקום נוח ושקט, שיכול ככה להרפות ולתת לגוף לדבר. וכל הנוכחות היום באמת הולכת להיות בתוך הגוף שלנו, וממש למקד את תשומת הלב בתחושות הפנימיות, בהולכת האנרגיה באמצעות הנשימה. אפשר לשכב או לשבת במקום שנוח לכם, ממש לאפשר הרפייה מלאה לגוף. אז אם אתם בישיבה, ממש תרגישו איך עצמות הישיבה מתחברות אל המזרן או המקום שאתם נמצאים בו, ואם אתם בשכיבה, ממש תאפשרו לכל הנקודות להתחבר אל המזרן. ובואו ניקח נשימה אחת עמוקה. ונשיפה ושוב שאיפה אחת עמוקה דרך האף, ולאט לאט לשחרר דרך הפה. ואנחנו יוצאים כרגע למסע שהוא בתוך הגוף. דמיינו שיש לכם שתי כדורי אור בכפות הידיים, ומקדו את כל תשומת הלב בתחושה של כדורי האור. ביד שמאל יש כדור אור וביד ימין. ותרגישו את הפעימות של כדורי האור. ועוד כדור אור אחד שנמצא במרכז הלב. ועוד אחד באזור הבטן. ותרגישו את התנועה המעגלית הסיבובית של כדורי האור, שמאפשרת לכם להקשיב לגוף, לנשום בצורה מדויקת. ואפילו שונה ממה שאתם רגילים בדרך כלל. וכרגע אנחנו נמצאים בחוף ים. אנחנו שוכבים על החול הרך ומרגישים איך השמש מלטפת את הגוף שלנו. ולחול יש איכויות ריפוי, לספוג ולספוח כל אנרגיה שלילית וישנה שכבר לא משרתת אותנו. ובין שאיפה לנשיפה, בשאיפה הגוף מתרחב ומתחבר לחלק הגבוה שבנו, ובנשיפה הגוף מתרוקן מכאב. יכול להיות כאב בצורת כאב פיזי,
או איזשהו זיכרון שאנחנו ממשיכים לסחוב אותנו ולסבול בגללו. והשאיפה מאפשרת לנו להתחבר לחלק הגבוה, והנשיפה מאפשרת לנו לשחרר את החלק שתוקיע וחוסם. ובין שאיפה לנשיפה, אנחנו מרגישים שאנחנו נותנים נוכחות גם לחלקים שפחות בא לנו להתמודד איתם, ומגדילים את התחושה האנרגטית, את הזרימה בגוף, וכרגע אנחנו ממש מאבדים את כל החוויות שנמצאות בתוך הגוף שלנו. אני מזמינה אתכם לקחת את היד ולשים אותה באזור שמרגיש שזקוק כרגע למגע. אנחנו נושפים ומשחררים, ולאט לאט אנחנו קמים מהאדמה ונכנסים לתוך הים. אנחנו מרגישים את המים מלטפים את כפות הרגליים שלנו, את התחושה הזאת של השינוי טמפרטורה שבין אדמה למים. ולאט לאט אנחנו ממשיכים להכניס עוד חלקים פנימה לתוך המים, עד שאנחנו ממש מרגישים שהמים עוטפים אותנו באזור המותניים, ולאט לאט המים מכסים את הבטן, את אזור מקלעת השמש, את צ'קרת הלב, עד שהמים ממש מגיעים לאזור הצוואר, ולאט לאט אנחנו נכנסים פנימה לתוך שקט תהומי, מעין מנתקים כל רעש ומגע עם העולם החיצוני. והשקט שמתחת למים מאפשר לנו להתנתק עוד יותר מכל מה שאנחנו זוכרים, כל הצד הלוגי, ולהתחבר פנימה לזרימה ולתחושה. ובכך אנחנו מעצימים את החיבור שלנו לרגע, לנוכחות, לנשימה. אני רוצה שתשימו לב לתחושות של המים שעוטפים אתכם, איך זה גורם לכם להרגיש. תחושה של המים שמלטפים את האור. ולאט לאט אנחנו מתחילים להסתכל על החיים שמתחת למים. אנחנו רואים אלפי דגים מגניבים וצבעים. אנחנו פשוט כרגע רק בהתבוננות לכל החיים שיש מתחת למים. ולאט לאט אנחנו יורדים יותר ויותר עמוק, וככל שאנחנו יורדים יותר פנימה על המצולות, אנחנו מרגישים שעוד משקל רגשי, עוד דאגה, או טרדה, או פחד, עוזב אותנו.
אנחנו מצליחים להתחבר לנצחיות שברגע הנוכחי. עוזבים עוד יותר ואיך שאנחנו יורדים עוד לקרקעית, אנחנו רואים אלפי קריסטלים מחזירים אלינו את הברק שלהם. לכל קריסטל יש לו איכות אחרת, צבע אחר, והקריסטלים בורקים ומנצנצים. והשתקפות של השמש מחזירה עוד יותר אור, ואנחנו מתחילים ללכת על הקריסטלים, ומרגישים את המגע שלהם בכפות הרגליים שלנו. וככל שאנחנו מתקרבים יותר ויותר עם הגוף שלנו, אנחנו מרגישים איך אנחנו נטענים. האיכות של הקריסטל לנקות מאיתנו אנרגיות ישנות. ולהזרים אלינו אנרגיות חדשות. ולכל קריסטל יש איכות אחרת. שימו לב לנשימה שלכם, תרגישו איך כל צ'קרה מתחברת במגע עם הקריסטל. ולאט לאט אנחנו ממש ממש בקרקעית שוכבים על הקריסטלים ומרגישים איך צ'קרת הכתר שלנו לאט לאט נפתחת ומגבירה את הסיבוב שלה. ולאט לאט העין השלישית שלנו מתחילה להיפתח לנקות פחדים. מרגישו את הפעימות באזור. ומשם צ'קרת הגרון שלנו נטענת. משתחררת מחסימות, אולי ממילים שלא אמרנו ורצינו לומר. ולאט לאט נפתח בתוכנו הביטוי. אנחנו משחררים בנשיפה. ומשם אנחנו ממשיכים להרגיש את הזרימה בצ'קרת הלב. מרגישים את הפעימות באזור, מרגישים איך הלב שלנו נפתח. ואותם כדורי אור שהתחברנו אליהם בהתחלה מעצימים את הזרימה שלהם. הידיים שלנו הם השלוחות של הלב, של הקבלה והנתינה. ואנחנו מרגישים לאט לאט איך כל הדברים שסחבנו מתנקים מאזור השכמות ואנחנו מקבלים אנרגיה חדשה דרך כפות הידיים שמועברת בעוצמה אל הלב שלנו. וכרגע תשומת הלב לזרימה הולכת וגדלה והזרימה ממשיכה לעשות תנועה ולאזור מקלעת השמש. ראו איך קרן השמש חודרת דרך המים, ממש שולחת אלינו קרן באזור מקלעת השמש וממלאת אותנו בשמחה, מנקה מתוכנו רגשות אשם, צער.
ולאט לאט האנרגיה ממשיכה לזרום אל אזור צ'קרת המין, אזור החיות שלנו, הצ'י. אנחנו מרגישים מעין דקדוק באזור של הבטן, באזור של מרכז הרגש שלנו. ושימו לב לתנועה שקורית. שימו לב לנשימה שנפתחת ומאפשרת לכם ממש לבחור לאן להוליך את האנרגיה. כרגע אתם שולטים בגוף שלכם, ברגשות שלכם ובתנועה שקורית. וכל הסנטר וכל המרכז כרגע פועל פנימה החוצה. ולאט לאט הזרימה ממשיכה את כיוונה אל צ'קרת הבסיס, אל אזור שבו אנחנו הרבה פעמים אוספים את כל האנרגיה של השייכות. משחררים עוד מרגישים איך כפות הרגליים שלנו מתחברות לאדמה ומשחררות עוד אנרגיה של הישרדות ופחד. וכרגע האנרגיה ממש זורמת בכל הצ'קרות, כל מרכזי האנרגיה שלנו. הכל כרגע פתוח, הנשימה מובילה אותנו. אנחנו ממשיכים להתאם לנשום, לפתוח את הלב ולהרגיש איך הטבע עוטף אותנו באהבתו האינסופית, אהבה ללא תנאי. שאיפה עמוקה של אוויר שבה אנחנו מכנסים עוד יותר פנימה. ונשיפה שבה אנחנו משחררים עוד רסיסי פחד. אנחנו עדיין מתחת למים, ממשיכים לחזות בטבע, ביופיו נפלא. וכרגע הגוף שלנו ממש נמצא בהרפאיה מהכל. הרפאיה עמוקה שבה אנחנו יכולים להתחבר לחלק האמיתי שבנו, לחלק הזה שאין לו שום מגבלות, לנשמה שלנו שהיא אינסופית. זה איזשהו שער מצוין בעבורנו לבקשה לחיבור וזימון. לאיכויות של הגשמה.
עכשיו שכל אחד יבקש או תבקש משהו שהיא הייתה רוצה להטמיר בתוכה. ואנחנו נעשה את זה גם באמצעות פעולה אקטיבית. אנחנו יכולות ממש לקחת, אם יש לידכם אבן, ואם לא ממש בדמיון, לקחת את אחת מהקריסטלים שנמצאות לידכם. לאותה קריסטל יש איכות שאתן מבקשות להגביר בתוככם. אני רוצה שבאמצעות הידיים שלכם תתחברו לאיכות הזאת שמצויה בקריסטל. זו איכות שמצויה בכל אחת ואחת מאיתנו. אנחנו רק פשוט צריכות לשים עליה את הזרקור ולהתחבר אליה, להרגיש אותה. המוח שלנו לא מבדיל בין דמיון לבין מציאות. אני רוצה שתיקחו את הקריסטל הזה, תרגישו את המרקם שלו ביד שלכם, ובאמצעות כל החושים תתחברו אליו. איך זה מרגיש להחזיק אותו? איך הצבע שלו נראה לכם? מה אתן מרגישות שאתן אוחזות בו? ועכשיו, אחרי שלקחתם אותו ביד הדומיננטית שלכם, צרפו את היד השנייה ותחזיקו אותו בין שתי הידיים שלכם. ויכול להיות שהוא גם ממש מרחף. רק תרגישו אותו ותיתנו לידיים שלכם ממש לזוז או להתחבר בהתאם למה שאתם מרגישות. יש לכם כרגע כדור אור, קריסטל ביד. תרגישו את התחושה הזאת, את הזרמים החמים האלו בין שתי הידיים. יכול להיות שהידיים שלכם רוצות כרגע לזוז, רק תהיו בקשיבות לכדור אור הזה שבתוכו יש קריסטל. ותנו לידיים שלכם להטעין ולהיטען. תחברו לידיים באמצעות הארה, באמצעות הבטן, ותוליכו את האנרגיה אל כפות ידיכם. תרגישו את השדה המגנטי הזה, שדה לזימון, שדה לחיבור פנימה. ולאט לאט כדור האור גדל וגדל. שימו לב איך הידיים שלכם נעות בהתאם לגדילה של כדור האור. ולאט לאט הכדור אור שגדל בין שתי הידיים מתחיל להתחבר לגוף האנרגטי, גוף הרגשי והפיזי, וממש מתחיל לגעת ולעטוף את כל צ'קרות, את העילה שלכם, ותרגישו איך אתם ממש מתמזגות עם כדור האור עד שאתם ממש מרגישות שהוא עוטף את כל הגוף שלכם. כדור הזה יש יכולות של הגנה ושמירה. וככל שהוא גדל, אתם מרגישות את הזרימה גדלה בכל תא ותא בגוף שלכם, וממש מתרפקות.
והופכות להיות אחד עם הכדור. ואותו קריסטל שמצוי במרכז הכדור ממש נכנס פנימה. זוכרות את האיכות שבחרתם? תגידו אותה 3 פעמים, ובפעם השלישית ממש תראו איך הקריסטל נכנס לתוך הגוף שלכם, לצ'קרה המדויקת לו ביותר. זה יכול להיות מאזור הבטן או הלב, לצ'קרת הכתר. זה אפילו יכול להיות לאחד החורים שיש לנו בגוף, דרך הפופיק, העיניים, האוזניים. ובואו נחזור 3 פעמים בקול או בלב על האיכות שבחרנו להגביר בתוכנו, תוך כדי שאנחנו לוקחות שאיפה ונשיפה ונותנות לאיכות הזאת להדהד בכל הגוף שלנו. בכל המרכזים. ונשיפה. ושוב שאיפה עמוקה, ושוב אנחנו חוזרות אחרי האיכות שבחרנו ומרגישות איך היא נפתחת לאורך כל הקונדליני שלנו, לאורך כל מרכזי האנרגיה, איך אנחנו ממש סופגים וסופחים אותה והופכים להיות אחד איתה. גם אם יש קולות או זיכרונות, אנחנו ממש נותנים להם לך לעבור דרך כפות הרגליים שלנו, כל אנרגיה שחוסמת, ולהשתחרר, ואנחנו מרגישים את הקריסטל שהוטמע בתוכנו, מגביר ומעצים את העוצמה, את האיכות הזאת בתוכנו. בואו נחזור עליה עוד פעם אחת אחרונה. ננשום אותה בכל תא ותא בגוף שלנו. ניתן לה לחלחל כמו שמים מחלחלים בסלע ומשנים את צורתו. נרגיש איך החוט הזאת ממלאה אותנו בשמחה, בביטחון, בשלווה, באהבה אינסופית, ממוספת היא כל מגבלה, כל פחד. מעצימה וממלא את הווייתנו. ואחרי שהתמלאנו באיכות הזאת, אני רוצה שממש תדמיינו איך הגוף שלכם לאט לאט עולה בחזרה וצף על פני המים, אבל בצורה מאוד מאוד ממותנת ואיטית. ותרגישו שנוצר איזשהו מרחק ביניכם לבין שכבת הקריסטלים שנמצאת בקרקעית הים, והמרחק הזה מאפשר לכם להשיל ולהיפרד מעוד שכבות ישנות, בין שאתם מודעים אליהם ובין ששכחתם מהם, ולאט לאט האור עולה והגוף שלכם עולה למעלה עוד
ועוד. ואתם ממש יכולים לראות קרניים, מעין חוטים אנרגטיים שמחברים בין הקריסטלים ובין הצ'קרות שלכם, והם בעצם נותנים לכם את התנופה לעלות למעלה מעל פני המים. ולאט לאט אתם מוצאים את עצמכם יוצאים מהשקט של המים ומרגישים איך המים מנדנדים אתכם מצד לצד, ותתמסרו לציפה הזאת. תרגישו לאט לאט איך השמש משנה את הטמפרטורה שלה כשאתם מחוץ למים, ושולחת את קרניה המחממות. תרגישו את הרוח שמלטפת ואת הציפורים שמצייצות. ועכשיו הרעש משתנה, ולאט לאט המים מעין מושכים אתכם בחזרה אל החוף. והציפה הזאת מאפשרת לכם להתמסר עוד לתנועה שקורית בגוף, לתנועה שהיא מעבר למחשבות, לתנועה טבעית שמשוחררת מהתניה ורק מאפשרת לכם להיות בנוכחות מלאה עם הגוף. ולאט לאט המים ממש מחזירים אתכם בחזרה אל החוף, ואתם מרגישים לאט לאט איך הראש שלכם נוגע באדמה, ולאט לאט האגן, עצם הזנב, הברכיים, הירכיים, עד שאתם ממש מרגישים שכל הגוף שלכם נמצא במגע עם האדמה. ולאט לאט אתם מרגישים את החיבור הזה לאלמנט של האדמה. שמאפשר לכם להיפרד מעוד דברים אחרונים, מעוד רסיסי מחשבה או כאב. וכרגע הגוף ממש ממש פתוח. אנחנו לוקחים עוד שלוש נשימות עמוקות. מרגישים שוב את כל מרכזי האנרגיה, שקרת הכתר שפתוחה, העין השלישית, עקבו אחרי התנועה הסיבובית שלה, שקרת הלב, ממש דמיינו איך כל הצ'קרות ואין פרח לוטוס, צ'קרת הכתר, פרח לוטוס לבן יפהפה עם המון עלים, והעין השלישית, פרח לוטוס בצבע סמוך.